אז זה היה בגדול מה, איך הקלוק הזה משפיע לנו על הדיזיין ברגע שאנחנו מתחילים לייצר אותו. עכשיו בואו נדבר על איך אנחנו ניגש לבעצם חלוקת השעון לכל, לכל הדיזיין שלנו. אז הבעיה שלנו בקלוקינג זה שיש לנו סינקים, אוקיי? סינק זה נקודת קצה של השעון. יש לנו אין סינקים כאלה. מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים להביא את השעון הזה לכל הסינקים האלה, תוך כדי שהסקיו לא עובר איזשהו מקסימום, אוקיי? הדילי לא עובר מהרוט של השעון עד לרגיסטרים האלה לא עובר דרך, לא עובר איזה מקסימום, שהווייר לנקס כמה שיותר קטן, כי זה צורך לנו כמובן גם אספק וגם ראוטינג ריסורסס, ואין לנו נויז וקפלינג ביניהם. בלי להסתכל על שני הסעיפים האחרונים, המטרות בדרך כלל שאנחנו מסתכלים עליהם שאנחנו בונים קלוק, זה קודם כל לעשות סקיו כמה שיותר קטן, ושתיים, להגיע ל-insertion delay כמה שיותר קטן. שאלה, למה insertion delay יותר קטן? אז קודם כל, ככל שה-insertion delay יותר גדול, זה אומר שיש יותר variation בין, בתוך ה-clock distribution network, זה מעלה jitter, מעלה skew בדרך כלל, מעלה את בעצם את צריכת האספק וכדומה, ואת כמויות השטח שאנחנו תופסים, אבל בלי קשר לזה, יכול להיות לזה אימפליקציות על, על תקשורת עם בלוקים אחרים, שעכשיו השעון, אם יש לו insertion delay מאוד גדול, אז הוא דחוי לעומת דברים אחרים, וצריך לטפל בזה גם אצל החבר'ה האחרים, נדבר על זה ונראה את זה בהמשך. אוקיי, אז מה האתגר הגדול שלנו? זה אנחנו צריכים לעשות סינכרוניזציה בין מיליונים, אולי מיליארדים של אלמנטים שונים ובודדים בסביבות ה-10 או כמה עשרות פיקו סקנדס הבדל אנחנו צריכים להביא לכולם את אותו השעון הזה. המרחקים יכולים להיות סנטימטרים, ממש סנטימטרים של חיווט, אוקיי? וזאת אומרת יש איזו סינכרוניזציה של 10 בחמישית בין הסקיו לבין המרחק שזה מטורף. ורק שתבינו שאור נע פחות מסנטימטר ב-10 פיקו סקנד. זאת אומרת בסופו של דבר אנחנו צריכים לסכם כאילו את המטרה שלנו, את הצ'אלנג' שלנו. אנחנו קוראים לזה clock tree constraints, או לפעמים, ואנחנו נדבר על זה בהמשך, קוראים לזה design rule violations, או DRVs. יש לנו ארבעה דברים שכדאי לשים לב אליהם. אולי נוסיף פה עוד יותר, או נוריד קצת בהמשך. יש לנו את המקסימום transition של, של ה-clock nets, אסור שה-transition יהיה קטן מדי. יש לנו את המקסימום load capacitance, זאת אומרת כמה קיבול של כל חוט. להגיד את האמת, השני הדברים האלה הם חיים בעד בבד, כי בדרך כלל אם יש load cap גדול, אז הטרנזישן יהיה גרוע, אבל הכלי רואה את שני התנאים האלה ומחליט את מי הוא מתקן קודם. כנ"ל fan out, אז גם fan out וload cap כנראה הם מאוד חיים ביחד, אז שלושת הדברים האלה הם לא independent אחד מהשני, אבל בודקים את כולם. ומקסימום buffer levels, בעצם כמה רמות before, אנחנו מאפשרים בתוך הקלוק טרי שלנו. לפעמים אין לנו ברירה, רק אנחנו מנסים לעמוד בקונסטרינטס האלה, בדומה לזה שאולי תדר שעון היינו רוצים שיהיה כמה שיותר מהר, אבל בסוף אנחנו גם רוצים לעשות לוגיקה. אז בסוף אנחנו רוצים לחלק פה את השעון להרבה מאוד סינקים, ולפעמים נצטרך להגיע למקסימום buffer levels יותר גבוה, או insertion delay יותר גבוה ממה שהתכוונו. אוקיי, אז בואו נראה איך הטכנולוגיה משפיעה על הדברים האלה. אז קודם כל מבחינת טיימינג, כל הזמן אנחנו רוצים להעלות את התדר של השעון, וזה אומר שאנחנו צריכים סקיו יותר קטן, כי אנחנו רוצים שזה לא יהיה יותר מדי אחוז מתדר השעון הכולל. אוקיי? מה עוד? זה אומר גם שאנחנו צריכים שהטרנזישנס על הקלוק יהיו יותר מהירים. אוקיי? אם הקלוק שלנו היה מאוד איטי, אז אולי לא היה אכפת לנו מהסלור רייט, אבל שהוא יותר מהיר, כדאי שזה גם יהיה טוב, ג'יטר. אז זו שאלה טובה, אז PLL בעיקרון, שבדרך כלל זה הגנרטור של הקלוק שלנו, הוא בדרך כלל משתפר, אבל
יש כל מיני מקורות אחרים של רעש, למשל הפאור סופליי נויז הרבה יותר חשוב, כי הפאור סופליי שלנו יותר, נהיה יותר נמוך, ויש לנו ממש גרדיאנטים בטמפרטורה לאורך הצ'יפ, שנובעים מזה שחלקים מסוימים עובדים יותר וחלקים אחרים עובדים פחות וכו'. אוקיי, יש לנו חומרי אינטרקונקט חדשים, כשעברנו לקופר, זה הוריד את ה-RC, וזה נתן לנו סלוי יותר טוב, ואפשר לנו להגיע לסקיו יותר טוב, כי אפשר לנוע יותר מהר בתוך המוליכים האלה, אפשר לראות פה גרף מאוד ישן, שהראה מה היה באלומינים אינטרקונקט, גם הסקיו וגם הג'יטר זה בעצם הדיסטריביושן, הסקיו זה בערך התוחלת, שניהם השתפרו כשעברנו לקופר. אוקיי, לוקי דיאלקטריקס, מי שזוכר או לא, זה החומר שמפריד בעצם בין המוליכים, זה כבר לא אוקסייד, זה כל מיני חומרים אחרים שיש להם מקדם קיבול יותר נמוך, וזה טוב גם כן כי זה מוריד את הקלוק פאוור, ומוריד את ה-C מתוך ה-RC בעצם, שזה משפר לנו גם את ה-SKU ואת ה-SLU, גם יכול להוריד לנו בעצם את הקיבולי צימוד שהם גורמים לנויז. אוקיי, מבחינת פאוור, אז אם אנחנו לוקחים דיזיין שיש לו המון המון פייפים, זה אומר שיש יותר רגיסטרים, וזה אומר שיש יותר דברים שאנחנו צריכים לחוות אליהם את השעון, שצורכים הספק, שזה מסבך לנו את ה-SKU balancing וכדומה. יש לנו צ'יפים שגדלים, והצ'יפים גם כן בדרך כלל גדלים בצורה כזו או אחרת, זה אומר שאנחנו צריכים וויירים יותר ארוכים שיגיעו לכל הדי, והקומפלקסיטי כמובן שהוא עולה, זה אומר שיש לנו יותר פונקציונליות, יותר דיווייסים בצ'יפ, יותר דברים שצריכים לקבל שעון, זה מסבך לנו את החיים. ודבר אחרון, מי שפעם היו משתמשים בלוגיקה דינמית כדי להגיע לבאמת ביצועים מאוד גבוהים, קצת ירדו מזה היום, אבל בהחלט זה מסבך לנו בהרבה את הדיסטריביושן של השעון. אוקיי, אז איך פותרים את הבעיה הזאת? יש שלוש גישות בגדול, אפשר לדבר על עוד כמה ונדבר על עוד כמה, אבל בגדול אפשר לדבר על שלושת אלה. אז קודם כל, הגישה הבסיסית זה קלוק טרי, אני לוקח דרייבר, אני מחלק אותו לכמה תתי דרייברים שהם מחולקים לכמה תתי דרייברים וכו' וכו', עד שאני מגיע בסופו של דבר לרגיסטרים שלי. אוקיי? יש גישה הרבה יותר אגרסיבית שנקראת קלוק מש. בקלוק מש בעצם אני שם פה איזשהו גריד, אוקיי? גריד של חוטים שבעצם יש פה באמת אזור אקווי פוטנשל מעל כל הצ'יפ או מעל כל האזור שאני רוצה לתת את הגריד. אני בונה איזשהו טרי כדי להביא לכל מיני נקודות בתוך המש הזה את הסיגנל שלי, אבל אז הדיסטריבוציה היא מאוד מאוד אחידה ואני יכול לבוא ופשוט לעשות טאפ ולהתחבר לנט הזה הגדול. אוקיי, ויש לנו גישה מעין ביניים שנקראת clock spines, ששם אני מחוות בעצם לכמה מקומות בצ'יפ, אני מחוות איזשהו טרנק כזה גדול של clock, שהוא מחולק בסופו של דבר ל-local clock tree כזה. אוקיי, אז נראה איפה השתמשו בכל הדברים האלה ומה טוב ורע בהם. אז clock tree, אם תחשבו על זה בצורה נאיבית, אז אפשר פשוט לבוא ולחוות את קו השעון שלנו לכל אחד ואחד מהפליפ-פלופים שלנו בנפרד, ורק לעשות כל מיני תנועות בתוך הנט הזה כדי להביא אותם לאותו כמות של RC. אבל זה אומר שיהיה לנו חוטים מאוד ארוכים שהם סתם בזבזים הספק, ויהיו פה המון חוטים מסובכים, אני לא יודע אם נצליח לחוות בכלל את זה, יהיה הרבה בעיות של סיגנל אינטגריטי בגלל קאפלינג וכדומה. אז זה לא באמת דרך טובה, הרבה יותר טוב לחלק את זה לטרי, אוקיי? בטרי הזה יש לנו נטים קצרים, נטים קצרים אומר ל-RC נמוך על כל נט, כל באפר הוא בעצם מחזק את הסיגנל, מחדש אותו וכדומה, נותן לנו slew rates הרבה יותר טובים על כל רמה של העץ. אוקיי? זה בסופו של דבר, כפי שראינו,
הלנגת של הווייר הוא מאוד מעלה את, את הדילי שלו, אז פה יש לנו דברים קצרים, אנחנו יכולים בצורה כזאת להקטין את הדילי הכללי, את האינסרשן דילי הכללי להגיע, וכנראה שבסופו של דבר זה גם פחות קיבול, קיבול בסופו של דבר, וזה חוסך לנו פאור. זאת אומרת, ברור שאנחנו לא עושים דבר כזה, ואנחנו הולכים יותר על איזושהי גרסה היררכית של איזשהו עץ. אוקיי, איך בעצם בונים קלוק טרי? אז הגישה המפורסמת והכי כאילו נאיבית גם כן, זה לבנות H-Tree. אז כפי שאתם רואים את האות H פה מופיעה הרבה פעמים, אז מה קורה? אנחנו לוקחים דרייבר אחד גדול, שהוא מביא את השעון לאמצע הצ'יפ או משהו כזה, ואז אנחנו מחלקים אותו, הוא הולך לארבעה דרייברים גם כן גדולים, הם, כל אחד מהם מתחלק לעוד ארבעה דרייברים, מתחלק לעוד ארבעה דרייברים וכו' וכו' וכו', עד שאנחנו מגיעים ל-leaves שלנו, ל-sinks שלנו, ויכולים לתת את השעון. ומה שקורה פה, אנחנו רואים שכל חוט כזה הוא ממש מאוזן, וכל דרייבר הוא אותו דרייבר, אז ה-RC הוא שווה ערך לכל נקודת קצה. הדבר הזה נקרא H-Tree, וזה גישה מאוד מפורסמת. הבעיה שזה מאוד קשה לעשות את זה, משהו קצת יותר ריאליסטי, זה מה שנקרא tapered H-tree, שאנחנו לוקחים את ה... ככל שאנחנו יותר מוקדמים בתוך העץ שלנו, אנחנו לוקחים חוטים יותר עבים וגדולים עם דרייברים יותר גדולים, והולכים ומקטינים אותם לאורך הדרך, עד שאנחנו מגיעים בעצם לשלב הסופי, ומחלקים אותם, אבל גם זה לא באמת אפשרי, כי תזכרו שהצ'יפ שלנו זה לא פיזור אחיד של גייטים, ובטח לא של פליפ-פלופים בכל מקום, ויש לנו IPs וכו'. אז הדבר הזה באמת רק עובד אם יש לנו אזור שהוא ממש, יש לנו פיזור אחיד מאוד של כל האלמנטים שלנו בכל מקום. אז מה שתכלס עושים זה clock tree synthesis, שזה בגדול אותה גישה, אנחנו רוצים להביא את אותו עץ או את אותו סגנון של RC לכל מקום, אבל הוא עובד על צורה יותר יוריסטית של לנסות להביא את זה עם אותו מספר של לבלים ופחות או יותר אותם קיבולים בכל לבל, עד שאנחנו מגיעים לכל אחד מהאלמנטים שלנו בסוף. מנסים לבנות אותו בצורה מאוזנת, אבל אי אפשר באמת בדרך כלל ללכת על H-Tree. אנחנו נראה כמה דוגמאות שהיו בעבר. אז ב-PowerPC ב-2002 IBM הציגו ממש H-Tree שהם עשו כדי לנסות להקטין את הסקיו, ובאיטניום 2, זה גם תמונה מאחד מספרי הלימוד, אפשר לראות שיש פה איזשהו סוג של H-ים, אבל זה לא באמת יוצא H-Tree בסופו של דבר, לא H-Tree קלאסי. אבל באמת הייתה בעיה כזאת שהחליטו שרוצים להגיע לסקיו באמת אפס, ראו ש-H3 הוא לא באמת יכול לקרות בגלל שאין לנו פיזור כזה אחיד של כל האלמנטים שלנו, וכדי ללכת הרבה יותר אגרסיבי ולרדת לסקיו נמוך, הם הציעו את הקלוק מש הזה, את הקלוק גריד. אוקיי, אז בונים ממש גריד כזה, את הגריד הזה אנחנו דוחפים אותו עם דרייבר שמגיע להרבה מקומות, בתוך בונים בעצם H-Tree, אפשר, ואין שום בעיה עכשיו לבנות H-Tree, כי יש פה פיזור אחיד בעצם של הגריד הזה, לכל מיני נקודות בתוך ה-Tree, ואז אם יש לנו איזשהו buffer, הוא בסך הכל צריך להתחבר לגריד השווה פוטנציאל הזה בצורה לוקלית, והוא מקבל את הקלוק שלו עם 0 skew לעומת כל השאר. אוקיי, אז ברור לנו שמבחינת יתרונות, הדבר הזה הוא מצוין מבחינת סקיו. הגריד דנסיטי, המרחק בין הוויירים, הוא קובע את הסקיו, כי כל שאר ההבדלים ב-RC זה רק בעצם המרחק מהגריד עצמו עד לאלמנטים שנמצאים מתחתיו. לא צריך לעשות חיווט מיוחד לקלוק סיגנלס, כי הם נמצאים בכל מקום. כנראה שפרוסס וריאשנס פחות משפיעים עלינו. בקיצור, זה ממש טוב לסקיו נמוך. הבעיה שזה המון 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 ויירים, ולכן המון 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 פאוור, ואוכל לנו בראוטינג ריזורסס שלנו. הדרייברים האלה צריכים להיות ענקיים, זה פשוט כמעט בלתי פיזבילי. אוקיי? אז אפשר לעשות את זה שהפיץ' בין הדברים האלה נהיה יותר גדול, אבל אז נהיה לנו יותר סקיו,
ואז זה לא שווה, לא היה שווה. אוקיי? אז זה כנראה לא פיזבילי לסוקים גדולים, אבל חברת DEC, Digital Equipment Corporation, היא, היו לה פרוססורים בשם Alpha, שהדורות שלהם תמיד הכניסו כל מיני innovations, בטח בקלוקינג, אבל בכלל בתכנון מעבדים, הם היו גם אחת החברות המובילות במעבדים, במשך שנות ה-70, 80, 90, עד שהם כנראה לא התקדמו בכיוון הנכון וכבר לא קיימים. נדמה לי ש-HP רכשו אותם. אז אני אראה איך הם כן הכניסו קלוק גרידס, ובכמה דורות שלהם אני אראה איך עשו את זה. אז ב-21.064, שנקרא גם ה-EV4, ב-1992, הם הכניסו פה דרייבר אחד ענק באמצע, אוקיי? ובנו קלוק גריד ממנו והלאה. ויש המון תמונות יפות של איך... איך הסקיו של קלוקים, אפשר לראות את זה בתמונות דינמיות, יש אתרים שמראים סרטונים כאלה. אז פה דוגמה אחת, זה הדרייבר שלנו, אוקיי? וככל שהגובה פה והצבע, הם מראים מה הסקיו מאותו דרייבר, אז רואים שכל האזור הכחול הזה, יש סקיו בעצם מפסי, כי זה ממש צמוד לדרייבר, אבל ככל שמתרחקים, זה הולך ונהיה יותר גרוע. הם הגיעו ל-240 פיקו סקנד של סקיו, 1992 זה היה מאוד טוב. אוקיי, זה היה בטכנולוגיה 0.75 מיקרון. בדור הבא שלהם, ב-EV5, שיצא כמה שנים אחר כך, הם הלכו על pre-driver, שזה היה אותו סגנון של דרייבר אחד גדול באמצע, שהתחלק לשני דרייברים בצדדים. אוקיי, אפשר לראות את זה פה, פה זה שני הדרייברים בצדדים, אם הופכים את התמונה לצד שלה. וגם אפשר לראות את זה היטב בתוך הציור פה, יש לנו 0 סקיו באזור של שני הדרייברים האלה, וככל שמתרחקים יותר גדול, מה שכן, המרחק המקסימלי לכל קלוק אלמנט הוא רבע מרחק בעצם בגישה הזאת, וזה אפשר לחלק את הסקיו בחצי ל-120 פיקו סקנד. מה שכן, אם אתם מסתכלים על הגודל של הדרייברים האלה, הרי מה זה? זה באפרים ענקיים עם הרבה מאוד פינגרים. שימו לב, זה ועוד זה ועוד זה, יצא width, יצא רוחב טרנזיסטור של 58, זה לא טעות, סנטימטר. אוקיי? זה משהו ענקי שאוכל הספק, ותבינו שזה צ'יפ גדול, כן? וחבל הזמן. הדור הבא של ה-EV זה היה EV6 ב-1998, פה זה כבר היה טכנולוגיית 0.35, היו יותר טרנזיסטורים, אבל הם החליטו ללכת על גישה אחרת קצת, ופה הם חילקו את זה לבעצם 16 דרייברים כאלה, בנו H3L כל אחד מהדרייברים האלה, ועכשיו חילקו בעצם את הקלוק לאזורים של רבע צ'יפ, בצורה כזאת, ואפשר לראות איך יצא הסקיו מאפ של הדבר הזה. הדרייבר סייז ירד מ-58 סנטימטר ל-40 סנטימטר, למרות שהכפילו את מספר הטרנזיסטורים, וגם הורידו את הסקיו הטוטלי של הדבר הזה. אז זה, כל הדברים האלה זה היה אבל קלוק גרידס, זאת אומרת, כל אלה דחפו בסופו של דבר קלוק גרידס, כאן הקלוק גריד היה לוקלי על כל רבע כזה, כאן הקלוק דרי היה על חצי צ'יפ, כאן הקלוק טרי על כל הצ'יפ עם דרייבר אחד. חוץ מאלפות, לא הרבה עושים את הקלוק גרידס האלה, היום כמעט ולא תמצאו את זה. מה שאינטל מצאו כדרך ביניים זה מה שנקרא הקלוק ספיין, אז בגלל באמת הפאוור והראוטינג שלקחו הקלוק גרידס, לא משתמשים כבר כמעט באפרוץ' הזה, אלא אם כן ממש אנחנו צריכים משהו עם CCOpt, אז לכן משתמשים בספיינס. מה זה אומר? בונים H3 שמגיע לדרייברים כאלה, כמו שראיתם קודם, הדרייברים האלה הם, הם, הם איזשהו קו אחיד גדול, שאפשר לצאת ממנו לטריז קטנים לוקליים שמביאים לנו את השעון. אוקיי, אז בפנטיום 4 אפשר לראות פה, זה היה ספיין 1, זה היה ספיין 2, זה היה ספיין 3, אוקיי, ובפנטיום 4, בגרסות יותר מאוחרות שלו, אפילו השתמשו ביותר ויותר ספיינס, תראו כמה ספיינס עשו בפנטיום 4, כדי להביא סקיו טוב בדבר הזה. אז רק לסכם את זה,
ראינו שלוש גישות שונות לקלוק טרי, ואפשר לעשות כל מיני גם חיבורים ביניהם, והייבריד, ויש המון דוגמאות בספרות ובכל מיני אתרים שמדברים על זה. אז H3 זה באמת נותן לנו סקיו מאוד נמוך, מעט מאוד ראוטינג ופאוור, אבל זה לא, זה בכלל לא פלקסבילי מבחינת הפלור פלן. זה בונה על זה שאנחנו עם דיסטריבוציה מאוד אחידה של הקלוקינג אלמנטס, אוקיי? גריד אומר שהגרסה הצד השני של המתרס, הסקיו הוא קטן מאוד, אבל הקפסיטנס הוא פשוט נוראי, ולכן הפאוור נהיה גרוע, ולכן זה כנראה לא פיזבילי היום. וספיין זה קצת יותר טוב, פשוט מביאים טרי לספיינס כאלה, וכל ספיין הוא עושה סקיו בלנסינג בין האזורים שלו, אז זה חוסך לנו פאוור באופן יחסי לגריד. אוקיי, כסתם כמה שיטות אחרות שהן עושות איזושהי היברידיזציה לזה, ונניח עם הספיינס האלה אולי יהיה לנו בעיות סקיו בין אזורים שונים, אז יש משהו שנקרא Active Skew Management או De-Skewing, ואפשר לראות בגרסה הבאה של האלפא, ב-EV7, עשו את הדבר הזה. אז בנו על כל מיני אזורים של הצ'יפ Clock Grids, שלא תיאמו את הסקיו בין כל אחד ואחד. בעצם היה להם PLL מרכזי פה שיצר את השעון, והשעון חולק לכל גריד וגריד, ובכל אזור שמו מה שנקרא DLL, Delay Locked Loop, שזה משהו שמזהה את הסקיו בין השעון המרכזי לבין האזור עצמו, ומתקן את הסקיו, מוסיף או מוריד דיליי בהתאם, כדי להקטין את הסקיו בין האזורים האלה. והדיליי לוק לופ הזה, זה אפשר לעשות, להוריד את הבעיה, רק לטפל בסקיו באזור מסוים, במקום לנסות להתעסק בכל הצ'יפ בבת אחת. גם באיתניום הכניסו את הדבר הזה, אז אתם רואים שיש פה PLL שהולך לכל מיני de-skewing elements, איזה שהם DLLים או משהו כזה, וכל אחד מהם נתן איזשהו גריד קטן מקומי, והצליחו להגיע לסקיו בלנסינג נדרש. אבל קיידנס באו אלינו לפני כמה שנים, קנו איזשהו סטארט-אפ שהציג גישה אחרת לחלוטין, בגלל זה זרקתי את כל השאר על הפח. זה נקרא Clock Concurrent Optimization. אני לא אומר שזאת הגישה הנכונה, אני פשוט אומר שזה מה שמופיע לנו בתוך הכלים שלנו כיום, וזה מאוד מעניין. אז שאלו את עצמם מה המטרה המרכזית של Clock Tree Synthesis, ואם אתם מסתכלים אחורה, כל מה שניסו לעשות שם באלפות עם כל ה-Clock Grids והכל, זה היה להקטין את הסקיו. אוקיי, אבל בדרך מה קרה? שרפנו אספק, בזבזנו מקום, הגענו ל-high insertion delays וכו', כי יש כל מיני אלמנטים שהם שינו לנו את השעון וכו'. אבל האם באמת זה היה המטרה שלנו? המטרה שלנו הייתה להגיע ל-FSQ. אם אתם מסתכלים אחורה, כאילו למה אנחנו מנסים להגיע ל-FSQ? ואני אגיד לכם, כי זה לא כזה טריוויאלי ואנשים נוטים לשכוח את זה. הסיבה הייתה שבזמן הסינתזה אנחנו הנחנו שהקלוק טרי שלנו היה אידיאלי. ורק אחרי קלוק טרי סינתיסיס בעצם, אנחנו מכניסים את הפרופוגיישן של הקלוק האמיתי שהכניס לנו סקיו. סקיו יוצר לנו בעיות סטאפ והולד, אבל בעיקר בעיות הולד שלא התעסקנו בהם לפני כן, אז כמטרה שהסינתזה שלנו באמת, שאנחנו נעמוד באותם טיימינג קונסטרנטס והכל, פשוט בוא נביא אפס סקיו, ואז יהיה לנו את אותם טיימינג קונסטרנטס שהיו לפני כן. אבל אולי זה לא מה שצריך. ומה המטרות האמיתיות שלנו? יש לנו שתי מטרות אמיתיות ביותר בתוך ה-Clock Tree Synthesis. הראשון זה לעמוד ב-DRV Constraints, ב-Design Rule Violations, כלומר שיהיה לנו טרנזישנים טובים על הקלוק וכדומה. והדבר השני שלנו, שאנחנו נעמוד בטיימינג. זה מה שאנחנו רוצים לעשות. אז לכן בואו נשתמש ב-Clock Concurrent Optimization במקום, ונראה איך אנחנו עושים את זה. אז מה ש-Clock Concurrent Optimization אומר, זה קודם כל, בואו נבנה Clock Tree. הכי פשוט בעולם, רק נתקן DRVs, כלומר, נתקן Max Fan Out,
נתקן max capacitance, נתקן max transition, נביא שעון לכל אחד ואחד מהאלמנטס, בלי להסתכל עכשיו על הסקיו בכלל. אוקיי? נביא אותו כמה שאתה אומר. עכשיו בואו ניקח, נלביש על זה את הטיימינג קונסטרנט שלנו, נבדוק איפה יש בעיות סטאפ והולד, ונתקן אם יש איזה שהם ויוליישנס. למה זה טוב? אוקיי? הסיבה היא שרוב הטיימינג פאס הם לוקליים. בדרך כלל אנחנו לא מדברים בין פליפ-פלופ שנמצא פה במודול אחד לפליפ-פלופ במודול שני, בדרך כלל שני אלה מדברים אחד עם השני. ובמקרה כזה כנראה הם מקבלים את הקלוק מאותו קלוק דרייבר או מאותו אזור של השעון, ולכן אין בעיה ברגע שבנינו את הקלוק טרי שלנו לתקן DRV, לא יהיו לנו בעיות סטאפ והולד מיוחדות. במספר המועט של הפאט שלנו שהם גלובליים שעוברים בין מודול למודול, אז נתקן אותם, נסתכל על איך לתקן אותם הכי טוב. Okay. זה שאנחנו לא עושים סקיו בלנסינג, יש לנו insertion delay יותר קטן, זה פחות power, פחות jitter, יש לנו פחות clock buffers, okay? clock buffers צורכים power, צורכים area, הפיק קרנט שלנו זה משהו שאנחנו בדרך כלל לא מסתכלים עליו, אבל בדיזיין דיגיטלי, כשעולה השעון, כל הפלופים מתגלים באותה נקודת זמן בעיקר, אם יש לנו סקיו אפסי, זה צורך המון זרם, וגם אחרי התיגול יש התחלה של תיגול של כל הגייטים. זאת אומרת, יש לנו נקודות מסוימות שבהן יש לנו פיק פאור מאוד גבוה. עכשיו מה קורה? אם אנחנו לא מתקנים סקיו, אז לא כולם מתגלים באותו זמן, ויש לנו איזשהו פיזור של הפיק פאור, יש לנו פיזור של ה-IR drop, המצב שלנו נהיה יותר טוב מבחינת חלוקת הפאור לצ'יפ. ודבר אחרון שאנחנו יכולים להשתמש ב-useful skew בצורה מאוד אגרסיבית, לבוא ולנסות לתקן setup באמצעות useful skew, כי אנחנו לא מנסים בכלל לעמוד בתיקוני skew.